טקס בר המצווה, מבחינתי, התחיל כאשר אנחנו עושים את הצעיר של בחבורה, שיוצא למסע הבגרות שלו, בטלית, סמל לאחריות, למחויבות, מעיד על קשר בין דורות. דור אחד ותיק יותר מפקיד את האחריות אט-אט לידיו של הדור הצעיר יותר, ונותן לו כיוון ודרך והכוונה, והבחור הצעיר שהוא מבסוט מעניין, ואנחנו נעזר בכם כאשר סבא ישלים לעטוף את הבחור הצעיר את אורן בטלית. אנחנו נשמע אותו מברך ונאמר כולנו אמן, נפתח שערי שמיים. אז סבא פה מאחורה, אפשר לשים מקלים על ראשו של הבחור כמו חופה כזאת, ותגיד אחריי, תסתכל על המשפחה, הבאת אותם מהבית, עדות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, ציוונו להתעטף בציצית.